כל זמן שלא נאנסתי באמת, ולא הפעילו עליי כוח חזק מדי, ושלא יכולתי להתנגד לו, אז הייתה לי את האפשרות להגיד, סליחה, זה לא, אני לא רוצה בזה. לא, אבל יש אישה שנתקפת בהלם, והיא לא תהיה מסוגלת להביא את עצמה, להגיד, אני לא יכולה, תעצור. למה אני יכולתי לעשות את זה? כי את אולי בנויה אחרת, אבל הכל. אני לא באה להגיד לך שאנשים אשמות חלילה. אני לא באה להגיד את זה. אני באה להגיד שהמערכת לא מטפלת ביסודות של הבעיה. והיסודות היא, קודם כל ללמד את אנשים, שהן לא זונות, לא צריכות לרצות אף אחד, ויכולות להתנגד מיידית.